צבע. התרגשות רבה באגרבה, מכינים את המסיבה לכל מי שבא, ברוך הבא, כי יסמין לאלדין ניסת קטן וחדין, האורחים זורמים מכל פינה, כי תהיה פה חתונה. השיר גדול, אביון מסכן, חייבים להתכונן. בנות לפשו בגד צנוע, והטורבן הזה לגמרי לא מתאים, שהשיער לא יהיה פרוע. אעשה לך תסרוק את מגדלים. מסיבה תהיה באגרבה, את העיר אני מאיר. במגוון צבעים אותה אצבע, במשיכת מכחול מהיר. הלדין שלנו מתחתן היום, וזה אירוע כל נפלא. הנער התבגר ויש לו כבר קלה, תראו מה אני פה עושה. נסעתם לספארי ובר מצווה, הייתם גם בעוד אחרי הצבא. כלום לא משתווה למה שיש כאן, אכול מה שלבך חפץ בערב תתפוצץ. מסיבה תהיה באגרבה, וכולנו מוזמנים. אם פרחח קטן הגיע עד כאן, אז גם אני אגיע, למה להזיע? חתונה תהיה באגרבה, אך סירבנו בנימוס. הקלה אומנם היא אצילה, אך לחתן אין כל ייחוס. ניקח אתכם עכשיו אל הארמון, שבו כבר חוגגים כולם מאז אתמול, וג'פר איננו בן ההמון, אז כולם מאושרים, להזיק הוא לא יכול. מסיבה תהיה באגרבה, וזו הזדמנות טובה. ועוד הם אוכלים וזוללים, תיצרו שם מהומה ואשלים את הגניבה. מסיבה תהיה באגרבה, והמתנות זוחמות. לא לקחתי כלום, אני נשבע. אך אם יהיה נחמד, איתו גם לי דבר אחד. פרחים הזמנו מכל צבע, ומשרתים שישמרו על הפילים. הקלה כבר מתלבשת משבע. אתן כה חמודות, אין בפי מילים. מסיבה תהיה באגרבה, האורחים כולם כבר כאן. אך דבר אחד חסר, איפה החתן?